האנטישמיות הרדיקלית ממשיכה להטיל אימה על סטודנטים יהודים בקמפוסים ברחבי ארצות הברית. We are Hamas! You are Hamas, wow! שטח אוניברסיטת קולומביה שנסגר בפני יהודים מזכיר את תקופת עליית הנאצים לשלטון במאה הקודמת. ההפגנה הגדולה שהחלה בסוף השבוע האחרון ונמשכת עד לרגע זה ממש, כוללת מאות מפגינים, בהם השחקני סוזן סרנדון. And in the end the truth will win. And in the end the truth will win. הם צעדו ברחובות מנהטן לעבר אוניברסיטת קולומביה שבניו יורק, שהם מפגינים עם שלטים ודגלים. במהלך ההפגנות משטרת ניו יורק קצרה יותר מ-100 מפגינים שבנו אוהלי מחאה ברחבי האוניברסיטה וקיבלו זימון בגין השגת גבול. אוהלי המחאה הנוספים הוקמו גם באוניברסיטאות הרווארד, מישיגן וייל. They can suspend every single one of us and we'll still be here. They can put us in jail, we'll come back, put to tent again. Like, yeah. We're not leaving. בין העצורים הייתה ביתה של חברת הקונגרס הדמוקרטית מהסקווד פרו-פלסטיני, אילהן עומר. הפרופסור הישראלי שי דוידאי שמרצה באוניברסיטה נשאר מחוץ לקמפוס אחרי שכרטיס הכניסה שלו הושבת. I have not just a civil right as a Jewish person to be on campus. I have a right as a professor employed by the university to be on campus. They deactivated my card. הנהלת האוניברסיטה טענה כי מניעת כניסתו נועדה לשמור על ביטחונו וביטחונם של שאר מפגינים הפרו-ישראלים. המרצה הישראלי אסף אייל מלמד גם הוא באוניברסיטת קולומביה, מספר לנו את התחושות הקשות שלו. מאוד מאוד קשה להסתובב היום בקמפוס. לא מדובר פה רק בשנאת ישראל ושנאת יהודים, זה לא הסיפור המלא. והשימוש בישראל במלחמה הוא שימוש בשביל להשיג את המטרה הגדולה שהיא שינוי סדרי עולם כאן, החרבת החברה האמריקאית והערכים האמריקאים. מדובר כאן בכוחות של שמאל קיצוני ביותר, כוחות קומוניסטים. אמש נשלח מכתב לנשיאת האוניברסיטה שעליו חתומים פרופסורים, סטודנטים, בוגרים והורים של סטודנטים מודאגים, שקראו לנשיאה ולהנהלת האוניברסיטה לפנות את הסטודנטים הפרו-פלסטינים מהקמפוס, כמו גם לפטר אנשי סגל שתמכו בהם ואף הכריחו סטודנטים להשתתף במחאה. הם גם דורשים לספק לסטודנטים ולאנשי הסגל היהודים הבטחה אישית שתלווה אותם לכיתות. So the answer would be yes. Yes. אלי סטפניק, חברת קונגרס רפובליקנית, מעלה לדוכן הנאשמים בשימוע בקונגרס את מינו שפיק, נשיאת אוניברסיטת קולומביה, שטענה כי אין הפגנות אנטישמיות בקמפוס. Have you seen a protest saying we are against Jewish people? No, I have seen okay. Death to Jews. Yep. F Israel. No safe place, death to the Zionist state. Jews out. You don't think those are anti-Jewish? Anti-Jewish things were said at protests. Yes. Thank you for changing your testimony. הנשיאה חייבת להתפטר, היא שיקרה לקונגרס, יש הוכחות לזה, הימים של הספורים. הימים של הספורים מאוד, איבדה שליטה לגמרי. I do think that the protests could very easily escalate. This is not a welcoming environment. I think it's a very difficult time for a lot of Jewish students. למרות האמירות הקשות לעבר סטודנטים יהודים כמו תתאבדו, הקהילה היהודית ממשיכה להראות כוח ולא מפחדת. The Jewish community is not afraid. The Jewish community is strong. You got to be aware, keep your eyes open. Fear? No fear. Forget about fear. They should go to hell, all of these individuals. They are sick people who burn the American flag. They hate this country. Let them not intimidate us. האוניברסיטה הודיעה כי היא תעבור ללימודים היברידים עד סוף הסמסטר, ומשקיעים רבים, בהם היהודי רוברט קראפט, מתכוון למשוך את ההשקעות שלו משם. It's horrible to me that a group like Hamas can be respected and people in the United States of America can be carrying flags or supporting them when they are preaching hate and destruction of the right out here. נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן התייחס אתמול למחאות הסוערות נגד ישראל שאירעו בימים האחרונים באוניברסיטת קולומביה. I condemn the anti-Semitic protests. That's why I've set up a program to deal with that. I also condemn those who don't understand what's going on with the Palestinians.
כמובן שדונלד טראמפ מיהר להגיב לו. What's going on is a disgrace to our country, and it's all Biden's fault, and everybody knows it. He's got no message, he's got no compassion, he doesn't know what he's doing, he can't put two sentences together, frankly. He is the worst president in the history of our country. המחאות שאנו עדים להם במהלך התקופה האחרונה בקמפוסים השונים הן הפגנות פרו-חמאסיות שתומכות בטרור. גם ראש ה-FBI כריסטופר ריי נשמע מודאג. When violence ensues, that's when we get concerned, when you have threats of violence. And so we have seen, even before October 7th, we saw a significant increase, especially in anti-Semitic threats and anti-Semitic violence. האנטישמיות הרדיקלית ממומנת במשך שנים מתחת לרדאר על ידי ציר הרשע. תוסיפו לזה סטודנטים צעירים שמחפשים השפעות, ותקבלו את התעמולה הטובה ביותר נגד יהודים ונגד ישראל. אמנם עברו יותר מ-20 שנה מאז אסון התאומים בו שרפו דגלי ארצות הברית, אבל נראה כי האמריקאים כבר הספיקו לשכוח, והיום ממשיכים בקריאות מוות לאמריקה. ובקצב הזה, אם לא יעצרו אותם, ארצות הברית תאבד את עצמה.